היא ניקול גירדס מוורדר ברמן שבגרמניה, בת 19, מדורגת במקום הרביעי לאחר שני מכשירים, ובעצם לאחר שתי רוסיות ובולגריה אחת. בת 19, גובה 1.63 מטר. קנתה פה את לב הקהל בתרגיל שלה עם הסרט. נראה מה היא מכינה לנו עם החבל. מאוזן קשה בתחילת התרגיל. תפיסה מאוד מקורית. ומוצלחת. סיבוב, היא מתמחה בסיבובים. היא כל הזמן מחייכת, עושה עיניים לקהל, וזה עובד, לפחות על הקהל. שני סיבובים לפנים, תפיסה יפה של החבל. יש בה משהו מיוחד, קרמלה. היא מאוד דינמית, העבודה שלה מאוד מהירה, וגם אם יש טעויות, לא כל כך שמים לב אליהן. הרבה אנרגיה. ניקול גירדס מגרמניה. תלמידה מתכוננת לבחינות הבגרות, מדורגת במקום השני בגרמניה, למרות שהגרמניות הן לא הכי הכי טובות בעולם. אנחנו רואים פה את האלמנט של שני הגלגולים, ותפיסה מאוד מקורית. ממצד זה ביטחון, עם חיוך, אלמנט נוסף של סיכון. המתאמנת מקבלת בונוס על אלמנטים של סיכון. תרגיל בכדור. כרגע מדורגת במקום הרביעי, אחרי פטירשינה, פטרובה וברסוקובה.